אני בקושי שומע את עצמי. אנחנו נמצאים ליד כיכר פריז בכניסה לבית ראש הממשלה בירושלים. שתי הפגנות פה, אחת של השמאל העיקרית והגדולה יותר, יותר קטנה ממולנו, אתם לא רואים אותה, של תומכי ליכוד וראש הממשלה. ערב טוב לארי גלאו. ערב טוב שמעון ריקלין. מה אתה רואה פה מסביבנו? טוב, אני חושב שתיארת מעולה את מה שאנחנו רואים פה, אבל אם צריך קצת לקחת את זה, אם אתה רוצה קצת ציניות כמו שריקלין אוהב, אז האמת שבדרך לפה קצת חששתי ושמתי את המסכה, כי אמרתי, תשמע, הרי כל הזמן הסבירו שחרדים לא שומרים על ההנחיות ולכן צריך להיזהר מהם, אז ראיתי שעשו מלא מסיבות פה ולא שמרו על ההנחיות, אז נזהרתי קצת. אז בסדר, עכשיו אנחנו באזור אסטריני, אז קצת יותר זה, אבל כן, זה החלק הציני. תשמע, אני מסתכל, אני רואה פה את השלט, אני לא יודע אם הצלם תופס אותו, על גרמניה, חוק ההסמכה, חוק ההסמכה. בזמן האחרון, ביותר מדי הפגנות שמאל, אני רואה השוואה בין הנאצים, תקופת הנאצים, לממשלת ישראל והימין. ארי, האם אנחנו השתגענו? תשמע, כן, כן, כאילו, העובדה היא כן, תראה, אני היום נסעתי לתל אביב, בשעות הבוקר המאוחרות, ובדרך צעדו על כביש אחד שני אנשים עם דגלי ישראל וחולצות של מנותקים נמאסתם. האנשים האלה עשו את כל הדרך לירושלים, אני לא יודע מאיפה, אבל מה המוטיבציה שלהם, אני לא רוצה להגיד רעל, אבל משהו, הדבר הזה שיושב להם שם בפנים, זה משהו שהוא הגדרת, שאלת האם השתגענו, אז אני חושב שהתשובה היא כן. ואם תרצה, לפני חמש דקות הקרוז פה במיקרופון צעק שגם ערוץ 13 גם, הנה, עכשיו זה מהימין, אבל הליכוד הוא בלב, שמעון, רצו לעשות חטוף. חברים, אנחנו בקושי שומעים את עצמנו, שתבינו, עכשיו גם הליכוד התחיל, אני לא יודע אם מישהו שומע אותי בכלל. כן, תמשיך ארי. אז מה שהיה פה זה שגם המפגינים באו בטענות לערוץ 13, לא פחות ולא יותר, גם ערוץ 13 מבחינתם הוא, לא, הוא משרת את נתניהו או משהו כזה, וזה מה שאנחנו רואים פה. אנחנו רואים פה בהחלט, אם תרצה, כל הזמן החרפה של הקיצוניות, וזה משהו שרק הולך וכנראה לא הולך ויעצור, אלא ילך ויחריף עם הזמן. ארי, תראה את המשלטים האלה, תסתכל, תראה את זה, תצלם. למה עשו את כל הדברים האלה? תצלם, תצלם את הבריקדות. אז תראה, אין ספק שאם הייתה תקשורת שמאל והייתה הפגנת ימין, אז היו אומרים שיש חשש לאלימות ולפגיעה בראש הממשלה. אז קיבלת את התשובה שרצית? הנה, אנחנו רואים באופק את הפגנת הליכוד. בינתיים, ארי, אני לא רואה פה הרבה אנשים. נכון, כי אני חושב שהימין מבין שהוא בשלטון, גם אם השליטה שלו לא באה מספיק לידי ביטוי, ואני חושב שהימין לא איבד את הרציונל כמו שאנחנו רואים בצד השני, שיש השנאה, האטרף נגד נתניהו, נגד הימין, היא בהחלט כבר נמצאת בשלבים של עיבוד הדעת. אני שומע שצפויות פה עוד הפתעות, אני מקווה שאתה לא תהיה פה אלימות. בואו נראה ונראה, ערב טוב ליוסי פוקס. ערב טוב, ערב טוב. תגיד לי, מה הם רוצים? בהתחלה היה מדובר על כך שמדובר על כאלה שרעבים, על כאלה שרעבים ללחם וכולי. אני רואה פה הפגנה של השמאל הקיצוני, אפשר לראות את זה גם בשלטים, השוואה לנאצים וכל הסיסמאות שראינו כבר בשמאל הקיצוני לא מעט. בעצם זה אותם קולות שהיו לפני שהורכבה ממשלה. הממשלה הזאת לטוב ולרע מייצגת לפחות 80% מהציבור, כך שהדבר הזה מקבל הרבה יותר במה ממה שהיה צריך לקבל, כנראה בגלל איומים של ממש שהושמעו כלפי נתניהו ומשפחתו. מדהיגים, אני בטוח שאם זה היה נשמע מימין, היינו רואים כבר מעצרים מנהליים, לא ראיתי את זה עדיין במקרה הזה, אבל אני לא מופתע ממה שקורה בו. לפני השידור אמרת לי שאנחנו צריכים לדבר לגבי ה... תראו, יש דבר לא מובן בסיפור הזה של הקורונה. כל הנושא הזה של זכויות אדם, ממשלה יכולה להגביל אותה במצבי קיצון, כמו שאפשר להגביל את זכות התנועה ואת חופש התרבות ואת חופש הפולחן בשל הדאגה לחיי אדם. לא ברור למה בהפגנות מאפשרים למדגרות קורונה, כמו שהיה במוצ"ש בכיכר, והפרופסור גרוטו אומר את זה בעצמו, הוא דואג מה יהיה עוד שבועיים, וגם פה אנשים צמודים אחד לשני, מדגרות קורונה בהתר המשטרה. לא ברור כיצד
מהצד. הזכות להפגין הפכה להיות זכות יותר מוגנת מחופש התנועה, התרבות והפולחן. לא ברור בכלל. תגיד לי אתה, מה קורה פה? אז לכן אני אומר, זה דבר שהוא לא מוכר בעולם המשפט. נראה לי שזה חשש של המשטרה, שלא לתת להם את הפורקן הזה שהם צריכים. כל המאבק של רק לא ביבי, ובעיניי האכיפה פה היא סלקטיבית. הייתה צריכה להיות פה אכיפה בדיוק כמו שיש בהפגנות של החרדים, בדיוק כמו שיש בהפגנות הימין, בדיוק כמו שיש בהתקהלויות אסורות בכל מקום. וזה ממש אוזלת יד של המשטרה. אני מסתכל אחד על השני, מה יהיה עוד שבועיים? כל אחד יביא את הקורונה הביתה וחזרנו לאותו מקום. תראה, מילא בכיכר מלכי ישראל, בכיכר רבין, הם אפשרו את זה פעם אחת. האנשים פה עומדים כמו סרדינים, ואחרי זה הם יאשימו את ראש הממשלה. אני לא מבין מה הולך פה. אני אגיד יותר מכך, אותם אנשים שביקרו את ראש הממשלה על כך שהוא ביצע סגר ואמרו לו תפתח את המשק אתה הורג אותנו, זה אותם אנשים שעכשיו אומרים נתניהו הורג אותנו כי הוא פתח את המשק. צריך להבין, כל העולם הזה של רק לא ביבי, ברגע שזו המטרה, כל השאר זה לא משנה. הם משחקים עם העובדות ועם המציאות כדי שזה יתאים למטרה שלהם, של הפלת נתניהו. רואים את זה, כל שלט שיש פה בהפגנה, אין שלט אחד על כך שאנשים רעבים ללחם. כל השלטים זה קריים, מיניסטר וממשלה וביבי הביתה וכו'. ארי, אתה בא יותר מהמגזר החרדי. החרדים רואים פה את הצפיפות, רואים מה עושים להם. תסביר לי מה הולך פה, תסביר לי מה קורה. אני חושב שכולם בתת מודעם שלהם, גם החרדים וגם המתנחלים וכל הקבוצות מיעוט הנוספות, מפנימים של הקבוצה הזאת פה מאחורינו יש פריבילגיה שלהם אין. זאת אומרת, זה כל כך במודעות שלנו, שגם עורך הדין פוקס עכשיו שדיבר כאן ונימק, זה כמה שהוא הסביר שזה עזוי, עדיין זה היה נראה לו משהו נורמלי בסופו של דבר. שבאו למחות פה מול השוטרים זה איזשהו אלבון כזה והתחת האשמות, הרוב מיוחס לאוחנה, הוא נתפס כמי שהשוטרים פועלים בשליחותו, אבל היו פה גם שוטרים שידעו לענות ואמרו להם תקשיבו, פתאום החוק הוא לא זה מה שחשוב לכם. אז אנחנו רואים פה את הדיאלוג הזה שככה עובר לאורך כל הרחובות המובילים וגם כאן. יוסי, תשמע, אומר לי מקור בכיר, ישראל נמצאת עכשיו, ישראל או שוודיה או איזה מדינה, בעיצומה של השמדת תוכנית הגרעין באיראן. אנחנו בסוג של מלחמה, כל לילה מתפוצץ מפעל אחר באיראן. האנשים האלה לא מבינים מה קורה, הם מנותקים מהמציאות, הם בלה-לה-לנד. קודם כל התשובה היא כן, האנשים האלה מנותקים, ומבחינתם, כמו שאמרתי, המטרה מסומנת והם עקביים בזה, הפלת נתניהו. הם לא מכירים ולא יכירו אגב בתוצאות הבחירות. צריך להבין שהזווית ראייה שלהם זה כל פעם שלא מצליחים צריך להחליף טעם, צריך להחליף טעם. הם לא מבינים שבמבחן התוצאה, גם אם היו גוררים את המדינה לבחירות נוספות, זה לא משנה כרגע בהרכב כזה או אחר, רוב העם מצוי בימין. כרגע הם מנצלים את כתבי האישום שיש נגד נתניהו כדי לנסות לבצע הפיכה שלטונית. זה מה שהם מנסים לעשות. אבל מה קרה פתאום? אני לא מבין. היו בחירות, יש ממשלת אחדות, מה הם רוצים? עכשיו, באמת אני שואל. התשובה היא פשוטה. בנימין נתניהו, האיש, הוכח שהוא המכשול מפני עליית השמאל לשלטון. הם יודעים את זה. אגב, יותר טוב לפעמים מאנשי ימין שלנו. כל עוד
נתניהו ראש ממשלה, לטוב ולרע, אף אחד לא חף מטעויות, השמאל לא יכול לעלות לשלטון. ולכן הם ממוקדי מטרה. המטרה היא אחת, זה לא משנה שיש עכשיו ממשלה עם נתניהו וגנץ. ברגע שגנץ יצטרף לנתניהו, מבחינתם גנץ שייך לימין. ככה זה עובד. עד שהם לא יפילו את נתניהו, מבחינתם הוא ילך הביתה, הם לא ירפו. זו ההסתכלות. אני שומע היום חבר הכנסת עידן רול קורא בעצם לעבור על החוק. אתה משפטן, יאיר לפיד, שום מילה, הוא לא אומר, הוא רוצה להיות ראש ממשלה, תסביר לי. איך הוא לא מגנה את זה? טוב, אנחנו כבר ראינו את זה גם בכל הסיפורים של יאיר לפיד ונוני מוזס וכל הדברים האלה. אני אומר את העמי כך, אותה אכיפה סלקטיבית שרואים את זה בימין בצורה מובהקת, קיימת גם בנוגע להסתה בהתבטאויות. אם היה מדובר בחק מימין, היה כבר נשלח מכתב ליועץ המשפטי לממשלה בדרישה לחקור אותו על הסתה לאלימות, הסתה להפרת חוק. הדברים האלה באופן עקבי, כשהם נעשים משמאל, זוכים לשתיקה מוחלטת בתקשורת, בציבור המשפטנים, ובמה מנדלבליט עוסק? בניגודי עניינים של נתניהו. של נתניהו, זה לא יאומן. תשמעו, מי שמצטרף אלינו עכשיו לשידור של ערוץ 20, כאן בכניסה למעון ראש הממשלה בירושלים, הפגנת שמאל מאוד רועשת, אני לא יודע אם שומעים אותי צועק, אנחנו לא שומעים את עצמנו, אין פה מספיק אנשי ימין מהצד השני, צריך להגיד את האמת, ארי גלר. נכון, אבל צריך גם לומר עוד את האמת, שאין משמעות להפגנה הזאת מבחינת הימין, אין באמת אמירה אמיתית, זה פייק של הפגנה, זאת אומרת, לאנשים שבאים להציג, אבל אין, לא יקרה מהדבר הזה כלום. יחד עם זאת צריך לומר, וזה בהמשך לדבריו של עורך הדין יוסי פוקס, זה שהימין בסוף מפסיד פעם אחר פעם בזה שבעצם זה שנייה שהוא מוותר נותן במילה לשמאל לקבל תנאים שאין לימין. ערב טוב לך, איך קוראים? שב שב ארי, שב. ערב טוב, שמי ברוך. איך קוראים לך? שמי ברוך מירושלים. ברוך, מה אתה עושה פה? מה שאנחנו עושים פה, אנחנו קומץ קטן של מפגינים. כן. בראש הממשלה אין לנו לא הקרן החדשה ולא אהוד ברח שמממנים אותנו. אנחנו עושים את הכל פה מכספנו, מזמננו, תומכים בביבי ללא סייג, כי המושחתים שם יושבים. הם המושחתים, מי המושחתים? למה הם המושחתים? למה? כי נשיאת במשפט עליון שופטת בעסקי בעלה והחונטה מגינה על זה. קץ הדמוקרטיה, לחקור את השופטים זה קץ הדמוקרטיה, רק בישראל זה ככה, כל שופט יכול לעשות מה שהוא רוצה. משתינים עלינו בקשת. תגיד לי, למה אני רואה פה עשרות אנשים, אבל אתה יודע, לתמוך בראש הממשלה, למה הוא לא באו עוד אנשים? למה? אני אסביר לך, האנשים שלנו זה אנשים שעובדים, אין להם פנסיה תקציבית. הם לא עובדים? הם לא עובדים, יש להם, לא, חלק עובדים, אבל הם מספיק מבוססים, הם יונקים מעטיני המדינה כל הזמן, ואחר כך חורשי רעת המדינה שממנה הם יונקים. יש להם פנסיות, יש להם משרות, הם לא מובטלים. החבר'ה שלנו צריכים לפרנסה, הם יבואו, יהיו פה בסביבות 8, יהיו פה יותר. אבל אין לנו אוטובוסים שמביאים אותנו, אין לנו את הקרן שמממנת, אין לנו שום דבר. אנחנו בשלטון, אנחנו בשלטון דמן, דמן. מי מממן אותם, אתה יודע? אני לא יכול להוכיח, אני קורא מה שכתוב בתקשורת. אהוד ברק, זה כבר הוכח. מאיזה שעה אתה נמצא פה? סליחה? מאיזה שעה אתה נמצא פה? אני נמצא פה כבר שעה בערך. עד איזה שעה תהיה פה? עד הסוף. תראה לי את הדגל. בבקשה. אגב, הייתי פה בתקופה של לפני שאמיר השכל נעצר, הייתי כאן. מה? אתה מכיר את הדגל? מכיר, זה של הליכוד, אני אוהב את הדגל הזה. שמעון, תקשיב, הייתי פה כשאמיר השכל, אני עמדתי כאן, ואמיר השכל מולי, נפנף מולי עם אשכול בננות וקרא לי בבון. מי קרא לך בבון? אמיר השכל. מה? טייס ככה מדבר עליך? טייס, תת-אלוף, תת-אלוף, אתה בבון, אתה בבון. גם אני קצין בצה"ל. גם אני קצין. גם אני הייתי 25 שנה במילואים, אבל אני לא בבון. אתה לא בדעות הנכונות. אני לא בחונטה הנכונה, אני לא בחונטה. מה ענית לו? מה עניתי לו? הוא הצמיד לי מגפון, הוא לא פרצו והתחיל לצעוק, שחשבתי שהוא לא לקח את הכדורים הנכונים באותו רגע. לא היה לי מה לצעוק, עמדתי רגוע, ונתתי לו לצעוק כמה שהוא רוצה. בפעם הבאה יהיו פה עוד אנשי ליכוד, יבואו עוד לשמור על ראש הממשלה. אנחנו באים לפה כל מוצאי שבת. כל מוצאי שבת אתם פה? אנחנו פה כבר חצי שנה, כל מוצאי שבת. יחד איתם? יחד איתם, הם פה, אנחנו פה. עומדים אחד מול השני. אחד מול השני. יש צעקות אחד על השני? אני, מה שאני נוהג לעשות בהפגנות האלה, אני סופר את המנדטים. ולמה אני סופר?
מסיבה פשוטה, הם בהפגנות הם תמיד הרוב, כי יש להם אוטובוסים, יש להם מימון, הם הרוב. בקלפי מי הרוב? למי יש 36 מנדטים, להם או לנו? תודה רבה לך, שיהיה לכם בהצלחה. ארי, תגובתך. אז תראה, צריך לומר בהמשך לדבריו, אנחנו ראינו פה גם בדרך תנועת דרכנו פה בהמוניהם, חולצות כחולות עם כיתוב של דרכנו, המון בני נוער. מישהו משלם על כל הדבר הזה, מישהו עושה את זה. כנראה מישהו דוחף ויוזם ומארגן ומממן. מפוק. אגב, כמו שכולם יודעים, המימון של כל ההפגנות הללו זה תמיד הקרן החדשה וכל ספיחיה. ואני רוצה להוסיף עוד דבר, נודע לי שההפגנה הזאת של השמאל היא בכלל הפגנה בלי רישיון. אין להם רישיון להפגנה הזאת. אין להם רישיון? אז איך זה יכול להיות? ככה נאמר לי, צריך לדוק את זה, נאמר לי שזה בכלל בלי רישיון. איפה המתנדב הראשון, העורך דין הימני הראשון שיגיש עתירה נגד הדבר הזה? טוב, הסיפור הוא שאנחנו יודעים את תוצאות העתירה מראש, לא נעים לומר, אבל אותה אכיפה סלקטיבית מגיעה עד בגץ, ואין טעם. בשביל לראות עוד הפעם את בגץ הולך נגד ההיגיון. תגיד לי, יש אפשרות חוקית למנוע את הדבר הזה? ראיתי שם כעסו מאוד כאשר העיפו מפה את המאחז הלא חוקי. האם יש אפשרות שהמשטרה תגיד להם בימי קורונה, אתם לא יכולים להיות פה? אז זו הטענה שלי, שאותן תקנות בשעת חירום שמאפשרות הגבלה של זכויות יסוד של כל אזרח, זכות התנועה והפולחן והתרבות, מגבילות גם את הזכות של ההתקהלות, ופשוט המשטרה לא אוכפת. אגב, בדקתי, אין בתקנות שום החרגה שבהפגנה מותר לא לקיים את ההנחיה של השני מטר והמסכה. זה עבירה על החוק, עבירה על התקנות לשעת חירום, והמשטרה לא מוצאת על החוק. אתה רוצה להגיד לי שבעצם יש חוק לימין ויש חוק לשמאל? זה מה שאתה אומר לי, עורך דין יוסי פוקס? כי אני בהלם, לא שמתי לב לזה עד היום. אז התשובה היא שאכן, זה המצב לא רק לימין, גם לחרדים. יש חוק אחר, לא בכדי אנחנו רואים שרוב המפגינים פה חילונים, רוב המפגינים בעד נתניהו, חופשי כיפה, הדבר הזה הוא לצערי מציאות, וגם האכיפה בהתאם. ארי גלר, סיכום שלך עד עכשיו. טוב, אנחנו רואים את מה שציפינו בגדול לראות פה. מבחינת מספר המפגינים, אני חושב שלפחות לי כשהגעתי לפה הייתה ציפייה אולי לראות קצת יותר, אבל אני מודה שאנחנו לא רואים עד מה קורה באמת מאחור. בינתיים לא יותר ממה שראינו פה בשבועות האחרונים, והביבי בסטיליה לא מתרומם לפחות כרגע למהפכה. כמה זה משפיע על הסקרים הדבר הזה? ובכלל, כאילו, מה הדבר הזה עושה? עכשיו, הדבר הזה יכול לפעול בעיניי גם כתנועה מטוטלת בצד ההפוך. וזה אומר, ככל שהדבר הזה ימשיך, ככל שההיגיון ילך לאיבוד לטובת השיגעון, המון אנשים שכרגע נמצאים, אתה יודע, איפשהו באמצע, ואפילו גם לא אוהבים את ביבי לאור הדמוניזציה שהוא עבר בעשור האחרון, מתחילים פתאום להבין שהם פחות מעדיפים להיות בצד הזה של המחנה, ויותר בצד שנראה להם פחות משוגע. ארי גלר, יוסי פוקס, אנחנו נעשה לרגע הפסקה, אנחנו צריכים לצאת לפרנסה. אל תלכו לשום מקום, מעניין פה מאוד. תכף נשוב. נמצאים בכניסה למעון ראש הממשלה בירושלים ברחוב בלפור. תצטרפו אליי עכשיו, אתם שמעתם מקודם וראיתם את מפגני השמאל. עכשיו בואו נראה את מפגני הימין שנמצאים פה כדי לתמוך בראש הממשלה. יורם כהן עוזר פה להרים את החבל, כל הכבוד. לא הגיעו פה כל כך הרבה אנשים, הנה אני עושה את זה ככה. בואו ננסה לדבר עם כמה הם להבין למה הם באו. אנחנו באנו פה לתמוך בראש הממשלה ובמשפחה שלו על רקע הסתה המתמשכת של השמאל שבחר להקים פה מחנה פליטים בבלפור. למה לא הגיעו לפה מספיק אנשים? אני רואה פה רק כמה עשרות. קודם כל יש אנשים בדרך. לנו אין את כל האופרציה מסביב, אין לנו קרנות, אין לנו עמותות, אין לנו תקציב להסעות. כל מה שאתה רואה פה זה הכל מכספנו. אתה רואה את השלטים האלה, הכל זה מכספנו. מה דעתך על האנשים שמפגינים שם? אני לא מסכימה עם הדעות שלהם. אני חושבת שדווקא בתקופה הזאת שהמדינה נמצאת במשבר, שזה משבר עולמי, שאנחנו צריכים להתמודד גם מבריאות, גם עם כלכלה, הייתה צריכה להיות התכנסות של החברה. במקום זה הם מנצלים את המשבר שנוצר במדינה, לא בגלל נתניהו, לא בגלל
הליכוד, אלא בגלל מגפה שהגיעה מסין, ופשוט החליטו שזהו, עליהו מכל הבחינות, במקום להתאחד, במקום להיות עם כולם כדי לנצח את הכלכלה. הרי אם לא נצח את המגפה, כולם יפסידו. אבל מה שאנחנו רואים פה זה פשוט, במילה אחת, גועל נפש. היינו צריכים לראות ההפך, כולם יושבים בבתים, כולם יודעים איך להתנהג מול המגפה הזאת, כולם עוזרים אחד לשני, במקום זה יש הסתה. תגידי, למה נותנים להם להיות ביחד למרות שיש קורונה? מה קרה? מה זאת אומרת להיות ביחד? להפגין? כן. הם עובדים מול המשטרה, אתה יודע שהם עובדים גם מול העירייה. אתם נמצאים פה כל מוצאי שבת? אנחנו כן, קבוע, כל מוצאי שבת, כבר איזו תקופה ממש ממש ממושכת, באים לחזק את ראש הממשלה ומשפחתו, אנחנו מקפידים להגיע, כל מי שיכול מוזמן להגיע. איפה את גרה? אני גרה בירושלים. והם כולם, איפה גרים? ירושלים. איזה ערוץ אתם רואים? ערוץ 20. לא שמעתי. ערוץ 20, ערוץ הלאומי. חבר'ה, תודה רבה, בהצלחה, להתראות. עוד מעט אני אבוא שוב. כן. אני רוצה שתראיין לי את רמי בן יהודה, שברו לו את הרגל. שברו לו את הרגל. מי שבר לו את הרגל? ישי הדס, מהשמאלנים. ישי הדס שמפגין שם. כן. איך הוא שבר לו את הרגל? אני אנסה לבוא עוד פעם, בסדר? טוב, עכשיו תשמעו, עכשיו אנחנו ננסה לעשות משהו מיוחד, שלא ישימו אותנו בפרובוקציה, אבל ראיינו את החבר'ה של הימין, עכשיו אנחנו ננסה לראיין את החבר'ה של השמאל. אמרו לי שזה שמאל הומני, ליברלי, מקשיב, סובלני, יודע לדבר לאנשים, הם לא מתלהמים, אין להם אלימות, תדעו לכם, זה לא אנשים אלימים, אני אומר לכם. בואו נראה איך הם יגיבו, בואו איתי. Yeah.
ננסה לחזור לעמדה, איך נעשה את זה? בוא אני אבוא איתכם, אוקיי? בוא שב. טוב, אריה, אני ניסיתי לדבר איתם. ניסיתי... לא, לא כל כך הצלחתי. לא, לא, לא. המופע שאתה נתת פה היום, זה באמת אחד הרמות היותר גדולות שאני ראיתי. מה זאת אומרת? אתה תשמע, באה לפה קבוצה ענקית להביע את מחאתה, ובא שמעון ריקלין, שבהתחלה כזה היו פה דיבורים שהוא רוצה, צריך מאבטחים או לא יודע מה, והרים על גבה מופע שואו אדיר. זה התחיל בימין, עבר לשמאל, ותשמע, נדמה לי שהרייטינג בתוכנית יגיד את דברו הערב. ארי, אתה רוצה להגיד לי שאתה חושד במניעים שלי? לא, לא, אני רק רוצה להגיד לך שלהפך, אתה השתמשת יפה בפלטפורמה שלהם ועשית את זה נהדר ומקסים. אני לא ידעתי שיש בך את הכוכבות הזאת, ידעתי לא, שיש לא, אין לי, לא אין בי. אני באמת חשבתי שאולי מישהו הסכים לדבר. אה, כן. איזה זעם הם הוציאו היצא לך, וואי. אהבה, אין דברים אהבה, כאלה אהבה. אבל לא עשית להם לב, היית יכול לעשות לא, להם לא, לא רציתי לעצבן אותם עשית. בכוונה לא רציתי לעצבן בכוונה אבל חשבתי באמת שיש סיכוי, כי מקודם אמרו לי בוא נדבר. טוב, ערב טוב ליאיר לוי. לא, לא, אריאל אילוז. אריאל אילוז, חבר מפלגת הליכוד, סליחה. לא, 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 אני אילוז. ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. מה אתה אומר על מה שאנחנו רואים? אני אומר, קודם כל, אתה ראית את הרמה. וזה אותם אנשים שדוגלים, שחרטו על דגלם את הסבלנות, את הערכים של לא לאלימות, את הערכים של אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה. הצצתי עליך עכשיו, ראיתי... כמה כללות, כמה יריקות, אתה לא, אני כמעט בטוח שלא שמת לב לה... מה, ירקו עליי גם? ירקו, צילמתי את זה בווידאו אצלי, אם תרצה גם נשלח לך. יריקות, כללות, אצבע משולשת, מה שאתה רוצה היה שם, אבל זאת הרמה. תשמע, שימון, יש לי אנקדוטה מעניינת ליום הבסטיליה. בעצם היום, לפני 231 שנים, שוחררה הבסטיליה, זה היה מן... בצרפת, בפריז, כן. בצרפת, נכון, בפריז. עכשיו בפסטיליה, שזה בעצם כלא, היו שבעה אסירים. אחד מהאסירים היה פדופיל, וזה מצחיק. למה מצחיק? כי 231 שנים אחר כך אנחנו רואים המון שעדיין בא לכאן בשירות של מישהו. לא נגיד, אתה יודע מה? רגע, אני... למי אתה מתכוון? אני עמום. למי אתה מתכוון? אני לא אגיד למי, כדי שחלילה לא נחשף לתביעה. אבל אנחנו רואים פה המון בשירות של פדופיל, כסף תמה, כסף מתונף, כסף שבעצם כל המחאה הזאת, תראה, אם תסתכלו ממול, אם תסתכלו ממול, אתם תוכלו לראות אנשים שבאו עם כל מה שיש להם בבית, את הליכודניקים, הם מביאים את הדגלים שלהם מהבית. אם אתם מסתכלים לצד השני, אתם רואים אנשים ממומנים. עכשיו, מה השקר? השקר הגדול זה שבעצם הכל מאורגן, זה לא מחאה ספונטנית, גם מה שקרה בתל אביב. אז אני, בוא נקשה לך, תנסה להסביר את העובדה שהימין הרי הוא הצד הנרדף, והוא זה מה שהוא מרגיש. ובכל זאת, אנחנו לא רואים כעס בימין, אנחנו לא רואים זעם, להפך, אנחנו רואים את זה דווקא מהצד השני. תסביר את הדבר הזה. אני אגיד לך מה, לא משנה, גם אם גנץ היה ראש הממשלה עכשיו, היית רואה בדיוק את אותם הפגנות. הם השיגו את האישור להפגנות האלה עוד לפני שנחתמו ההסכמים הקואליציונים. חברים, זה לא משנה מראש הממשלה. האישורים וכל הארגון והמימון הזה התארגן עוד הרבה לפני שקמה הממשלה הזאת בראשות נתניהו. תסביר את הזעם שאנחנו רואים בצד שמאל לעומת הרוגע שלווה או דבר שאנחנו רואים בצד. הזעם הזה מאפיין משטרים טוטליטריים, משטרים אדומים. לא בכדי אנחנו רואים פה המון סמלים, את הפטיש והמגל ואת גלים אדומים. אנחנו רואים בדיוק את אותם סמלים שאפיינו משטרים שהם הכל חוץ מדמוקרטיים. תגיד לי, אני צריך לפחד? יש פה בעיה של אלימות? אין פה שום בעיה של אלימות. יש פה כוחות ביטחון, מגב, משטרה, יסם, יחידה, הבטחה 90. תאמינו לי, את יודע, אני לא ראיתי. אסף עמדורסקי הגיע. הרי הוא קרא לאנשים לבוא לפה, לא? נכון. הוא נמצא פה, אני לא ראיתי אותו. אבל כנראה שמי שלא עשה צבא לא יודע מה משמעות המילה אחריי. כשאתה קורא לאנשים לבוא לירושלים, ובשיא הבושה, בשיא התעוזה, חוצפה, להגיד להם להביא לפידים, לפחות מצופה ממך גם להגיע, אבל גם את המינימום הזה הוא לא עשה. אריאל אילוז, חבר הליכוד, תודה רבה לך, יישר כוח גדול. תודה רבה שמעון, יישר כוח ותשמור על עצמך מיריקות. תודה. טוב, מה, זה הייתה פרובוקציה בעיניך? לא, זה
האמין בזמנו כשבאים בקרב המפגינים? אני לא שניתי אותם אף פעם, אני גם לא שונא אותם. אני חושב שאצלם יש פה שנאה מדהימה. טוב, ערב טוב ליאיר לוי. אבי גרינצייג, פרשן פוליטי, כתב עיתונות דתית. חבר'ה, תסלחו לי. שמעון, אני תחת את הקרדיט עם קש לשאלות. אבי גרינצייג, פרשן פוליטי, כתב עיתונות דתית. תתחיל. שאל אותו גם את השאלה. אבי גרינצייג, אם זה היה חרדים, מה היה קורה פה הערב? וואו, קודם כל אני לא רואה מצב שהיו נותנים ל-300 חרדים ככה להתכנס. עברתי בטעות, בהלוך, עברתי דרכה מהצד הלא נכון, וקודם כל מבטי השנאה לזה שאני חובש כיפה שמעיז לעבור שמה, אבל עצם זה שבימי קורונה, שאתה רואה כל 5 חרדים שמתכנסים להם באיזה מקום, מגיעים שוטרים ומפרידים אותם בכוח, וכאן עומדים כמה מאות אנשים מצטופפים, זה מדגרת קורונה, ממש מדגרת קורונה לכל דבר, לא מבין איך המשטרה מאפשרת את זה. תסביר לי את ההבדל, באמת, אתה צודק, כולם רואים את זה, מה, המשטרה מפלה בין חרדים ימין אליהם? כן, אני לא חושב אגב שזה בין חרדים אליהם במקרה הזה. יש אכיפת יתר כלפי חרדים, אבל במקרה הזה זה פריבילגיות למפגינים. כי אם תהיה הפגנת ימין בצורה כזאת למשל, אני מניח שכן יתרחו להפריד ולוודא שעומדים בכללים וכולי, אבל אף אחד לא יעיז להפריע ללוחמי חופש מדומים, לאנרכיסטים, חס ושלום לפגוע בזכות הביטוי וחופש הביטוי שלהם. אז גם אם זה מסכן חיים, אנחנו רואים פה את המראות המצערים האלה. תגיד לי, כמה ההפגנה הזאת משנה את המצב בסקרים של ראש הממשלה, בעד, נגד? לדעתי כלום. כי... כלום? כן, באמת בוא נרד רגע לפרקטיקה, תדע, התכנסו לפה כמה מאות אנשים, זה 1% ממנדט אחד. מה, איזה השפעה יש לזה, כאן? אני חייב אבי לשאול, ראינו בימים האחרונים כעס רב בציבור החרדי על בנימין נתניהו שנמצא כאשם המרכזי לסגרים וכדומה. איך הציבור החרדי לא מאשים את הדבר הזה והוא רואה בו את הדוגמה להפליה שלו? קודם כל אני צריך להדגיש, הכעס הוא לא על נתניהו רק, ממוקד הוא גם על המפלגות החרדיות הרבה. הוא לא בהכרח, יש שתי סוגים של כעס. יש כעס שגורם לך ללכת לשקול את ההצבעה שלך מחדש. בציבור החרדי זה לא כעס כזה. חרדים מצביעים קודם כל למפלגות החרדיות, כי הרבנים אומרים להם, כי הם באמת מאמינים בזה כרעיון, ולא בגלל מקרה אחד או שתיים שזה יתאים להם יותר או יתאים להם פחות, אוקיי? עכשיו, אז לכן ההצבעה לא תשתנה. הכעס שיש והחוסר הבנה שמאיפה זה מגיע, ושכל הסיפור הזה שהגל השני הגיע אלינו בגלל הביטול של האיכונים של השב"כ, בגלל הלחץ לפתוח כל מיני חדרי כושר ודברים כאלה בניגוד לעמדת הממשלה, בגלל כל הצעדים האלה, זה גם מחוסר מודעות. אותה סיבה שהייתה חוסר מודעות בציבור החרדי בגל הראשון, יש גם חוסר מודעות כעת למה שקורה בכל הארץ. הציבור החרדי לא מספיק מודע לכל המאבקים האלה ולכל ההפגנות ענק בתל אביב וכל הזה. אנחנו רואים הרבה את העיתונאים החרדים בטוויטר שהם כן רואים את זה, אבל בציבור החרדי עצמו, תסתובב ברחובות החרדים, לא מכירים את כל הסיפור של כמה אלפי מפגינים במוצאי שבת ואת כל המאבקי האנרכיסטים האלה, לא עוקבים אחרי זה, לא חיים את זה. והאם ככל שיעבור הזמן והמידע יחלחל, הציבור החרדי יפנה את הכעס לאפליה שיש זה מול זה ולא לראש הממשלה או למפלגות החרדיות? כן, חד וחלק כן, אם כי יש נושא אחד ששם נתניהו יצטרך להפגין את היכולות שלו, זה הנושא הכלכלי. הנושא הכלכלי בסופו של דבר הוא נושא שמדבר לכל אדם בכיס, וכולנו מרגישים אותו מה שנקרא. עכשיו, קורים דברים כל הזמן, רק שאתה יודע, זה אין מה לעשות, העולם נמצא במגפה. בהתחלה מכרו לנו פה סיפורים, אתה יודע, אמרו, זה יעבור בקיץ, אנחנו עם מבודד, במדינות ערב אין כלום. היה סיפורים מכאן ועד אמריקה, פתאום התברר שמדינות ערב אוכלות אותה בענק, שהקיץ לא עושה שום דבר לנגיף, הנגיף מכה 600,000 מתים בעולם כבר, 15 מיליון חולים. רק עכשיו, אגב, עכשיו הפיננשל טיימס מפרסם שישראל היא אחת משלושת המדינות היחידות בעולם שאין עלייה במספר המתים ביחס לשנה שעברה. אנחנו איסלנד ונורווגיה, זהו, כל מדינה אחרת בעולם סופרת מתים בכמויות יותר גדולות. אז היה פה איזו הצלחה, חיי אדם קודמים להכל, הנושא הכלכלי כואב לכולם, צריך לקוות שנצליח להביא את המינימום שהפגיעה. אבי גרינצייג, יועץ אסטרטגי, אמרתי את זה הפעם נכון, תודה רבה. תודה לך. פרנסה, אל תלכו לשום מקום, מעניין פה מאוד, להתראות. ערב טוב לכם, חזרתם להפגנות ליד בית ראש הממשלה בבלפור בירושלים, ואחרינו להפגנת השמאל, יום הבסטיליה, אין לי מושג מה הם באמת רוצים, מלפנינו הפגנת הימין. ארי, אספת כמה הכותרות של השלטים. נכון, טוב, תראה, אנחנו רואים פה בהחלט כאן מאחורה הרפרטואר היצירתי של המפגינים פה, בהחלט לא
נתניהו לטוב ולרע, ואת זה שאתם לא מצליחים להפנים את זה, שיש כתובת למצב שאנחנו נמצאים בו, אז זה קצת עצוב. איפה הלפיד שלך? איזה מהם? לא יודע, אסף עמדורסקי אמר להביא לפיד, לשרוף פה את, את הבית של ביבי. אוקיי, קודם כל ברור שאני לא בעד לשרוף את הבית של ביבי. תודה רבה באמת, אנחנו מודים לך, תודה. אבל כדאי להגיד בצורה ברורה שהמצב שאנחנו נמצאים בו היום יש לו כתובת, והכתובת הזאת היא בנימין נתניהו. דינה, את עושה פוליטיקה, את עושה פוליטיקה. מה הקשר? מה הקשר? שמעון אמר שהם לא מדברים את זה, ונסתכל שוב ביחד, הם לא מדברים על הסיבות הכלכליות. מה שאתה רואה כאן חד משמעית זה הפגנה שהיא חלק ממהלך גדול. שמה מהלך הגדול? תקשיב, אתם כאילו דינה, יש לי קונספט. לך עם שמעון,
באופן הזה לצאת להפגנות, אני מאז המחאה של ויקי כנפו לא יצאו, אוקיי? יחד עם זה, אני אומרת לך שחלק מהאנשים שעומדים כאן הם גם אנשים שיצאו והגיעו לכאן, כי אחרת זו הייתה מחאה של 10 אנשים כמו שהיה חקרה מיניסטר תמיד. מי מממן את זה? שאלה טובה. דרכנו קודם כל, ראינו פה כן. אני לא, לא, תשמע, האמת שאני באמת לא יודע, אין לי, אתם מאמינים שבאמת אני חושבת שזה חשוב כרגע להפגין מול ראש הממשלה בגלל המצב, אתם מבינים את זה? את תמיד חשבת את זה, את מפלגת העבודה, מה חדש? דינה, אני מבין, אבל אני עד עכשיו לא הבנתי איך אף אחד מהטיעונים שאמרת או שדיברת על הרב פה, אני לא חושב שיש פה מישהו שרואה מאחוריו, אני לא חושב שמישהו פה מדבר על רב, השלטים פה מדברים בעד עצמם. אחרת לא היו פה אנשים. מה זה לא היו? שבסוף היא אומרת לנו, אתם לא מבינים, אתם לא רואים, אבל היא לא הביאה עובדה אחת כדי שנוכל להשתכנע בדבר הטיעונים שלך. איזה דיון עומק ולהביא עובדות, אבל אתה יכול להאמין לי, בתור מי שמגיע ממצפה רמון, שהמצב של אזרחי מדינת ישראל היום קשה, ואת הדבר הזה, זה תמונת מראה. את היחידה פה ממצפה רמון, כי באת להתראיין אצלנו. כל השאר אשכנזים. דינה דיין, תודה רבה לך. שום מקום, מעניין פה, תחזרו לנו מיד. עלינו בהפגנה לא חוקית בכניסה לבלפור, הפגנה שכנראה לא קיבלה את אישון הממשלה, הפגנה של אנשים בלי מסכות, בלי מרחק אחד בין השני, כנראה שמה שמותר לאנשים הרבה פנסיות ותקציב והמון המון כסף, כמו שכותב לי שמוליק, אסור לאחרים. ארי, תקריא את זה בבקשה, תקריא. ריקלין, ערב טוב, אני מרגיש בפילהרמונית באמצע מגרש כדורגל. ערב טוב ביתר הדגשה שהמארגנים וראשי המפגינים עכשיו בבלפור, בעלי פנסיות של עשרות אלפי שקלים, ואף אזרח מדימונה, טבריה, אופקים או בית שאן לא מעניינים אותם. לא זהו מעניינים. שמאל רדיקלי שכל מטרתו הפלת שלטון הימין בכלל וביבי בפרט. אגב, חלקם מסביון, הרצליה פיתוח וכו' וכו', וכך זה ממשיך. ולרגע הרגשתי האיש שהקריא את תגובת נתניהו שם ב... עכשיו בוא תציג את האורח שלנו. יאיר לוי, איש תקשורת, מייסד אתר פלורליסט, פעיל חברתי, ומי שנלחם באפליה חברתית נגד המגזר החרדי וגם נגד המגזר המזרחי. ערב טוב יאיר. ערב טוב ארי, ערב טוב שמעון. אז בוא נתחיל מ... אם הייתה קורה כזה דבר במגזר החרדי, הפגנה כזאת, איך היה היחס של המשטרה? קודם כל נתחיל ככה, אם מה שאנחנו רואים פה מאחורינו היה קורה בשכונות החרדיות, מפגינים חרדים, זה היה נגמר בעשרות פצועים מהמפגינים, ואני לא מגזים. יש פה פשע, אנשים פה בלי בסכות, לא שומעים עוד מחק, הפגנה בלי רישיון. מה שאני ראיתי כשהמשטרה התנהגה לחרדים בחצי אחוז עם מה שקורה פה, אוי ואבוי מה היה קורה, אוי ואבוי. אנשים היו נרמסים פה תחת רגלי סוסים ונפסעים קשה, לפי מה שאני ראיתי בימים האחרונים. כי מה? כי אין רישיון? אין רישיון, הפרת... צריך לומר, אנחנו לא רואים פה אלימות או משהו כזה. עצם זה שמפרים את צו בריאותם ומסכנים את כולנו, אין אלימות גדולה מזו. אנשים פה בלי מסכות, אתה רואה, בצפיפות מטורפת. הפגנה בלי רישיון, זאת אלימות. אם זו לא אלימות, מה זו אלימות? ובעיניים שלך זה בכל זאת דבר שהוא מובן מאליו. כי מה? כי החרדים התרגלו שיש כאלה שמותר להם ויש כאלה שאסור להם? כן, זה בוודאי. התקשורת במדינת ישראל, התקשורת ברובה, שנשארת על ידי השמאל, הכניסה לתודעה, לחברה, למשטרה גם, שיש פה כמה רבדים בעם. יש את מלח הארץ, שהם החבר'ה מהשמאל, שלהם מותר לעבור על כל החוקים, להפגין לא רישיון, והיחס של המשטרה אליהם אחרת, ויש את החרדים, את המיעוטים, את הערבים ואחרים, שאוי ואבוי אם קצת יעבו על החוק, ואז האלימות תהיה קשה מאוד. אז תשמע, יאיר, אנחנו גם גדלנו ביחד, מה שנקרא בקו התפר.
של ירושלים, ישראל השנייה קלאסי. בוא ננסה, אנחנו מכירים גם מפגינים חרדים, גם את הקיצונים במאה שערים. אנחנו חשבנו עד היום שאצל החילונים, הנאורים, אלה שלמדו באוניברסיטאות, אנחנו לא מכירים כאלה דברים. בוא תיקח אותנו קצת לדמויות של המפגינים הקיצוניים שמבחינתם אין חיים מלבד ההפגנה, שזה נראה לי קצת מה שאנחנו רואים כאן מאחור. נכון, גם אצלנו יש את השוליים שזה החבר'ה הקיצוניים יותר, חלק מכנים אותם אנרכיסטים, אני לא מקבל את זה כל כך, פשוט הם קיצוניים, פחות מאמינים במדינה, אז הם גם מתפרעים בהפגנות, אבל ההתפרעות שלהם מתבטאת בשריפת מחסבן או בהזזת איזה מחסן, זריקת מחסון הכביש, לא בניפוץ בנקים, שריפת עצים וספסלים מה שראינו ברוטשילד במוצאי שבת. כזאת אנרכיה אין אצל החרדים, והמשטרה שם התנהגה בתקופות של משי, הייתי שם. למה? כי זה שמאל, וזה כביכול מלח הארץ. עכשיו, יש הרבה צופים שיושבים בבית ורואים את הדבר הזה ואומרים, בוא נה, יש פה עשרות או מאות אנשים שעזבו את כל עשרות או מאות אנשים. וואו, עשרות או מאות אנשים. חשבתי שראית מקרוב, לא? כולם פנסיה תקציבית, כולם. יפה. לא ראיתי צעירים ולא ראיתי אף אחד מהעיירות הפיתוח, אין. אז יושבים אנשים בבית ורואים את הדבר הזה ואומרים, לא הגיוני שהם לא עד כדי כך משועממים שבאו למחות על כלום, כנראה שיש משהו גדול בסיפור הזה. אני רוצה לשמוע ממך, דווקא מההיכרות עם העולם החרדי, מההפגנות שם, האם זאת תזה נכונה, או שבכל קהילה בחברה יש אנשים שפשוט משעמם להם והם הולכים להפגין. אז אני אסביר לך, גם בחברה החרדית, החברה החרדית מונה היום כ-20% מהציבור, אתה יודע, שזה כמעט מיליון איש. ומי תופס את הכותרות? אנשי מהשערים שעושים את ההפגנות בכיכר שבת, שהם אולי 1,000 איש, אתה גם מכיר, אנחנו גרים באותו אזור, 1,000 איש, והם תופסים את כל הכותרות. למה? שזה הסבר סוציאלי מאוד פשוט. האנשים היותר רדיקליים והיותר קיצוניים, הם תופסים את הכותרות. ולכן, גם החבר'ה האלה, שהם הקיצוניים והאנרכיסטים, הם תופסים את רוב הכותרות. כאילו מאפיינים את חצי העם, שזה השמאל, גרוב לחצי, או לא יודע. אתה מופתע מהעוצמה של השנאה, של הזעם שיש פה נגד נתניהו? זה משהו שבעבר ראינו בהפגנות של הציבור החילוני? תמיד זה היה, אולי לא כמו בשנים האחרונות, זה קצת הקסים בגלל התקשורת, אבל תמיד בשמאל, המהות של השמאל בישראל, כן, בשונה מכל העולם, זה שנאה. שנאת מיעוטים, שנאת חרדים, שנאת ימין, עכשיו שנאת ביבי. שמאל בישראל זה פיקציה, זה שנאה. ככה זה נראה. תשמע, אני רוצה לאתגר את שניכם. סיפר לי במקרה אתמול בכנסת ידידי אלי ביטן, הוא עיתונאי פובליציסט ואיש שמאל, והוא אומר שבדנ"א השמאלני יש הרבה יותר אכזריות בהתנהלות מאשר בימין. שמעון, יאיר, תגובתכם ל... מה אתה אומר? אני לא רוצה להכליל ולתייג ציבור גדול מהם, לקרוא להם רעים. כקבוצות, כקבוצות. הרעיון ככה זה נראה, שזה רוע. כי הם מתעסקים בשנאה, לצערנו. שנאת חרדים, הם לא הגנו עלינו כשנרמסנו תחת השוטרים. תראה איזה עדינות, תראה איזה חיוך, תראה איך הימין פה, שהוא נרדף. יאיר זוהם בימים האחרונים ברשתות על האפליה בשכונות החרדיות, ובכל זאת תראה את היחס שלו כלפי האחרים שנמצאים פה. יאיר לוי, שר כוח גדול, תודה רבה לך. ארי גלר, תודה רבה גם לך.